קוראים לי מיטל, ואני שנה שלישית בבית ספר מונטיסורי. הגעתי לכאן אחרי שהייתי המון שנים בתחום המכירות והשיווק. ואז בקורונה נכנסתי לגן ילדים שהוא בסגנון גן יער. והתאהבתי בילדים. והתאהבתי, גם בגן הזה היו ככה נגיעות של מונטיסורי, והתאהבתי בדרך הזאת שהיא לא הדרך הרגילה של מערכת החינוך, כמו שאני גדלתי או שהילד שלי גדל בה, וראיתי דברים אחרים. אבל בעיקר ראיתי את הילדים הקטנים שאפשר לתת להם ולחנך אותם בדרך אחרת, ואת האור בעיניים שלהם. והגעתי לבית ספר שהוא גם בשיטה הזאת. אז חינוך מונטיסורי זה חינוך שרואה את הילד קודם כל, והוא נותן מענה לכל ילד בשלב שהוא נמצא. הלמידה היא לא למידה דרך ספרים ומחברות, אלא דרך עזרים. הילד חש ונוגע בכל דבר שהוא רוצה לחקור, בשפה, בחשבון, במדעים, בגיאומטריה. מונגשים לו עזרים, והוא ניגש אליהם אחרי הקניות קטנות, ולא כמו בבתי ספר שהקניה גדולה ו45 דקות תמיד צריך לשבת ולשמוע את המורה מדבר, אלא הוא מקבל הקניה קטנה, שיעור קטן, מסבירים לו מה הוא צריך לעשות, והוא ניגש לעבודה. להיות מורה מונטיסורי צריך ללמוד את השיטה, אי אפשר לדלג אליה ולא לעבור דרך הדרכה מאוד מקצועית של הדבר הזה, וללמוד את התהליך כמו שצריך ולקבל הנחיה מאוד מאוד ברורה, כי ברגע שאתה יודע את הסדר ואיך לעבוד, הכלי הזה עובר ואתה מצליח להצמיח ילדים דרך השיטה הזאת. ללמד ולחנך אותם ולהיות ילדים שלומדים בצורה עצמאית ויודעים גם לעבוד לפי השיטה. ילד שנכנס לפה מקבל המון גירויים, זה כבר מגרה אותו ללמוד, זה כבר מגרה אותו לחקור, כי הכל מונגש לו, הוא רוצה לגשת, הוא רוצה להתעניין, הוא מתחיל לפתח את הכישורים שלו דרך העיניים, דרך החושים, והוא מרגיש גם חופשיות. הוא יודע שהוא יכול לבחור מה הוא רוצה לעשות, הוא לא יכול לבחור לא לעשות. הוא יודע לבחור מה הוא רוצה לעשות, ויש לו מגוון רחב של דברים. ספונטניות זה החיים, זה כאילו לחיות את החיים, לחיות את ההזדמנויות שמגיעות אלינו. אבל בהקשר של תהליך החינוך, אני חושבת שאתה צריך להיות אדם שמאוד מאוד אוהב אדם, ומאמין שכל ילד הוא יצור תבוני ויודע כבר מראשית דרכו, ופשוט צריך להראות לו את הדרך איך לגדול ולצמוח בעולם הזה.